וטיפ ממני, תאמינו בעצמכם, גם שקשה, תדעו שהכל אפשרי. בהצלחה. אני רוצה לאחל לכלל המתגייסים, תושבי מעלה אדומים, הרבה הצלחה בגיוס, איפה שלא תלכו, מי מכם לחיל האוויר, מי מכם ליחידות כאלה ואחרות בשירות הצבאי, אחל לכם המון המון הצלחה, תעשו שירות משמעותי וחזרו אלינו לשלום. שיש לי אחרי לכם, שיהיה לכם המון בהצלחה, שירות משמעותי, ויאללה, בהצלחה. אני רוצה לאחל לכם המון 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 בהצלחה, שיהיה לכם גיוס קל ושפשוף נעים. אני רוצה לאחל לכם המון המון מזל טוב לגיוס, שפשוף נעים, שבעזרת השם תצאו את כל מה שאתם צריכים ואת כל הטוב, תקדמו הלאה הלאה בצבא. המקום הכי טוב והשנים הכי משמעותיות שהולכות להיות לכם, אז שפשוף נעים. רציתי לאחל לכולכם גיוס מענה ומשמעותי, קחו הכל כחוויה ותזכרו שלא משנה איפה אתם נמצאים או מה אתם עושים, העיקר האנשים שאיתכם. שבהצלחה.